תימני? נכון, תימנים תמיד מזמינים אותך לאוכל רטרואקטיבית? חבל שלא באת אתמול. היה רסק. יש כיכר יורם גאון, באור יהודה. יש שם כיכר שקראת כיכר יורם גאון, אבל יורם חי. כאילו נסים להגיד לו, שמה יורם, כאילו... תודה והכל, הנה, כיכר. עכשיו... לא משנה, הלכתי ל... מאיפה אתם באתם? חיפה. חיפה? יפה במיוחד? יפה מאוד. תגידי, בחיפה אם אתה צריך לצאת לשאוף אוויר צח. אז אתה פשוט נשאר? עוד לפעמים מאשימים אותך בבעיה שלהם? אני מבינה שאתה חווה ניתוקים. אני לא חווה, יש אינטרנט. אני חושב שאני חווה. אתם עושים את העבודה שלכם, אני חווה עכשיו עצבים. וגם מתישים אותך, מכירים שמתישים אותך במענה קולי? עושים כאילו, המענה שמוקלט נהנה שאתה סובל. שלום, ותודה על ההמתנה. שיחתכם חשובה לנו. אנו עושים את מיטב המאמצים, אנו מעצים כמובן. לידיעתכם חלק מהשיחות מוקלטות לצורך פיטור עובדים. לעברית, בקש אחת. לרות אל-ערבייה, רג'ל עדן. תודה שקושה, וכוננה פרוט מטרדור תעשיון, הקושי לי מחותך. לאינפורמציה ברוסקי מוזיקית, השניץ על סדר! היא כל כך מעצבנת, רוסים לוחצים ערבית ל... אני לא יכול לשמוע את הציף-ציף הזה. שמתי, לא משנה על איזה כפתור אתה לוחץ, עונה לך בן דוד. אז למה המבחר? עד שלא מדבר סמיר, כי צריך לעזור. היי סמיר, שלחצתי עברית, אז בוא... אני מדבר איתך בעברית, יא גזען. אבל אני צריכה לטפל בבעיה, אני צריך פרט אחד מזהה, תיתן לי את הכרטיס אשראי ואת תעודת זהות. לא. מה עדיף, ציצי סיליקון או רגיל? ציצי סיליקון הוא כאילו נראה טוב בתמונות, במציאות הוא כאילו אין לו דעה על התנועה. אין לו אופי כאילו, לא משנה מה... ציצי רגיל הוא יותר, נכון? כן, אתה רואה. טוב, בוא נשאר בבית. הוא גם יותר חפין, ציצי רגיל. יותר סקוויזבור. מפרגן לך שאתה נוגע בו. ציצי סיליקון איך שעושה ככה? עזוב. חלאס. אתם רוצות לעשות הכל ביחד, מה אם אני רעבה? אז איך היא לאכול? לא! רוצים שנאכל ביחד. מה זה עייפה? אז איך היא לישון? לא! רציתי שנישן ביחד. אי אפשר לגמור ביחד. אי אפשר. מסביר לכם את הבעיה. נשים יכולות לגמור כמה שהן רוצות, שרשרת אורגזמה unlimited. גבר גומר פעם אחת, דברי איתי עוד שלושה ימי עסקים. עכשיו, אני צריך לתזמן את הפסילה היחידה שיש לי על מילה שלך, ולא שאין לכם מילה, אתן גם לא יודעות. אבל מה מי גמרת? נראה לי שכן, יכול להיות שלא, אני יכול להיות שכן, אני אבדוק ואחזור אליך. מי יודע? מי יודע? אני רוצה את המנהל של הטוטה. אני עבדתי פה קשה. מה זה? אתם רוצות... אין לך את הקריזמה. אני יכול להיות אצליח.